קיבלתי טלפון לפני 5 שנים וחודש, התקשר אליי בן אדם, אמר לי שלום, לי קוראים עקיבא, אני השליח של חב"ד. אמרו לנו, תשמע, תפנו לעקיבא מחב"ד, יהיה פנטסטי בשבילכם, הכל יהיה בסדר. וככה הסיפור היה. הגיע בחור בשם עקיבא, חשבתי שהוא תייר, הסתבר שהוא שלוח של חב"ד, שהגיע להולנד לבנות את בית חב"ד. לא היה פה כמובן שום דבר, היה פה חור עצום בכל מה שקשור לבית חב"ד, לכל העניין הקהילתי. כשהייתה בעיה, זה היה עקיבא. קשה לתאר עד כמה עקיבא עצמו טרח עבורנו, היינו מוזמנים אצלו, הוא התעניין. כל בן אדם מאשר הוא, כשאומרים את המשפט בית חב"ד, התגובות הן חיוביות בטירוף. ולא משנה מה האמונה שלך ומאיפה אנחנו באים, עדיין הבית חב"ד מוסד. בן שלי, דניאל, קיבל רישיון לאופנוע, ואחרי כמה ימים הוא פשוט עשה תאונה די מחרידה למראית עין, שהעיפה אותו איזה כמה מטרים, ולשמחתנו לא קרה לו כלום. עברנו בבית חולים, הכל היה בסדר, ורצינו באיזושהי צורה להודות לאלוהים שבסופו של דבר לא קרה לו כלום. חיפשנו איך לעשות ברכת הגומל, ומכיוון שאנחנו לא במיוחד יודעים, לא ידענו איך ומי ומה, ולא היינו מחוברים כל כך לקהילה האורתודוקסית, התחלנו לחפש, רגע, איך עושים את זה? הניסיון הקודם שהיה לנו בבתי כנסת, היה כזה שלמעשה לא היינו מקובלים. כל פעם שהגענו, הרגשנו כאלה מנודים, לא שייכים. אני גם לא ידעתי הרבה מה עושים בבית כנסת, מכיוון שאני מבקר בבית כנסת פעם בשנה, יום כיפור, כמו כולם. קבעתי עם עקיבא שהוא יעזור לי. הייתי סקפטי, כרגיל, כמו יוסי, סקפטי. הגענו לבית כנסת, התקבלנו בחביבות, בנעימות. מישהו פתח לנו את הדלת, אמר, היי, ברוכים הבאים. זה היה עקיבא, הרבי עקיבא. אחרי שנכנסנו לבית הכנסת, התחיל להסביר לנו את זה עושים ככה ואת זה עושים ככה, ופה אתה צריך להגיד ככה ופה אתה צריך להגיד ככה. הרגשנו מאוד מאוד רצויים במקום. וככה התחיל הסיפור חברות בינינו לבין עקיבא וטייבי, לבינו לבין חב"ד. ומאז אנחנו חברים בקהילת חב"ד, שעושה נפלאות לקירוב של היהודים, של הישראלים בעיקר. הבן שלי הגדול, אודי, התמוטט, קיבל התקף לב חמור מאוד, ואם לא אחותו, הרופאה ואחיו, שהיו במקרה, ממש במקרה באותו מקום, זה היה בית קול בהומה בלב אמסטרדם, ונתנו לו את הטיפול הראשוני והחזיקו אותו בחיים, הוא היה נפטר בו במקום. הוא הובא לבית חולים באמסטרדם, הוא שהה שם כחודש ימים בטיפול נמרץ. מצבו עלה, ירד, עלה, אבל יותר ירד מאשר עלה, ואחרי כחודש, ממש יום אחרי ראש השנה, איבדנו אותו. מבית החולים הלכתי ישר, דבר ראשון, לבית הכנסת שבו עקיבא התפלל, הוא עמד לפני התיבה בשחרית, והוא רק הפנה את הראש ואמרתי לו, אודי איננו, ולא יותר. והלכתי הביתה, וכמובן הוא הגיע אחרי התפילה, ישב איתנו. מילים לא היו נחוצות פה, עצם הישיבה הייתה הכל, ועקיבא אמר, אני הולך עכשיו לשבת על ידו ולהגיד תהילים. אמרנו לו, עקיבא, לא היית בבית, תגיד לאשתך לפחות, תאכל משהו. לא, אני הולך. והוא אכן הלך, כאן ואילך נוצר קשר, אין דומה לו. כיף שיש לנו כזה מוסד שאנשים לפניו כבר ניסו ולא הצליחו במקום שהבחור כן הצליח לעשות.
לחבר בין כל הקהילות ולעשות קירוב לבבות מדהים ועבודת קודש נהדרת, בהכל בתואר לב, בהתמדה, בנתינה, באהבה ללא קץ. מדהים, פשוט זכות הוא לי להיות חלק מהבית הזה, וזכות לי להכיר את האנשים המקסימים האלה. ובואו נזכה ששנים רבות הם יישארו פה, ובעזרת השם נקים בית חב"ד ברמה הרבה יותר גבוהה, עם מקום שיכול להכיל את 400 אנשים לשבת. גאה שעקיבא וטייבי והילדים פה וכל השלוחים שמגיעים, הם מילאו פה חלל זה חלל שנותן לכל האנשים, ובטח למקומיים, תחושת קודש בימי שישי ותחושה משפחתית. אם לא בית חב"ד, ואם לא שליח חב"ד שנמצא במקום, שנותן כל מה שאפשר, אז מצבנו היה הרבה יותר קשה, וכל מי שנקלע אי פעם לאיזו בעיה בחוץ לארץ יודע, אם יש לך מצוקה ואתה יהודי, אתה לא לבד. אם יש חב"ד במקום, אתה לא לבד. אנחנו לא אורתודוקסים, שומרי דת ומצוות כדת וכדין, כמו שכל אורתודוקס אחר עושה, אבל אנחנו עדיין מקובלים בקהילה, אנחנו עדיין רצויים, וזה רק בגלל הקבוצה הזאת שנקראת חב"ד, שעקיבא וטייבי מנהלים. זה לא משנה איפה אתה נמצא, אתה יכול להתנתק מהסביבה של המדינה שאתה נמצא בה, ולעבור לסביבה שאתה מרגיש בבית, בבית חב"ד.